אסטרטגיות שבנינו כשהיינו ילדים, כדי לחוות פחות כאב, כי זה מה שאנחנו בעולם באנו לחוות פה כאב, אבל אנחנו תמיד איכשהו מונעים מעצמנו לחוות את זה. תמיד אנחנו מוצאים איזה אסטרטגיות למנוע את הכאב, ואז כואב לנו יותר, כי אנחנו צריכים להרגיש את השיעור הזה. ואם לא נרגיש את זה בגוף, אז לא נחווה את זה. ויש לי דוגמה ממש טובה שאני אוהבת להביא אותה, כמו למשל כשהיינו ילדים ופחדנו מהחושך. היום אנחנו כבר לא מפחדים מהחושך, אבל עדיין אנחנו מתנהלים דרך אסטרטגיה שמפחדת מהחושך. אנחנו שמים אורות כזה בבית ופותחים איזה קצת מהדלת, כי לא נעים להגיד אני מפחד מהחושך, אני אישה בת 35, אני מפחד מהחושך, אז אני לא אגיד, אבל אני אייצר כל מיני אסטרטגיות כאלה, שהם לא יגידו מי אני ומה הפחד שלי, אלא פשוט יתמכו בי ויאפשרו ביטחון לילדה בת 5 שנמצאת שם ומפחדת מהחושך.